כל תלמיד חכם שאין תוכו כברו אינו תלמיד חכם. כל תלמיד חכם שאין התוך שלו הפנימיות כמו החיצוניות שלו, זה לא מקשה אחת, אינו תלמיד חכם. אביי דאיתמה רבה ברעולה אמר שהוא נקרא אדם כזה נתעב, שנאמר אף כי נתעב ונאלח איש שותה המים עבלה. אמר רבי שמואל בר נחמני, מה יכתיב? למה זה מחיר ביד כיסיל לקנות חוכמה ולב עין? אוי להם לשונאים של תלמידי חכמים שעוסקים בתורה ואין בהם יראת שמיים. למה זה מחיר ביד כיסיל הוא נקרא? לקנות חוכמה ולב עין. מי שקונה חוכמה לומד הרבה הרבה הרבה, אבל אין לו יראת שמיים בלב עין, הוא נקרא כסיל. אוי להם לשונאיהן של תלמידי חכמים. תמיד מדברים חכמים בלשון נקייה, לא להגיד על התלמידי חכמים, מדברים לשונאיהם של חכמים, לשונאיהם של ישראל, אבל זה מדבר על החכמים עצמם. אז אוי להם לשונאיהם של תלמידי חכמים, כוונה עליהם, שהם עוסקים בתורה ואין בהם יראת שמיים. אוי להם. עכשיו, עד כאן זה גמרא ביום העין בית. מה זה תוכו? צריך שיהיה תוכו כברו, התוך כמו החיצוניות. ורו זה מלשון ברו, ברו זה בארמית חוץ. תוכו היא היראה והטהרה מעוולה. שלא יהיה מעוול, עושה עוולות. תוכו זה היראה והטהרה מעוולה. ברו, החיצון, זה העסק בתורה. זאת אומרת, החלק החיצון, כאילו שבאדם זה שרואים שהוא יושב ולומד תורה ולומד ומקיף ומקיף ולומד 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 ומקיף, אבל צריך שיהיה ברו יראה וטהרה מעוולה. צריכה להיות התאמה בין ידיעת התורה והיראה. אדם קונה הרבה ידיעות, הרבה מושגים, ידען גדול, אז מה זה אומר? ושום דבר. צריך יראה. התאמה בין ידיעת התורה והיראה. אי התאמה בזה היא שקר באדם עצמו. מי שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. איך יכול להיות שחוכמתו מרובה ממעשיו? הרי אם הוא חכים כל כך, אז המעשים צריכים להיות בהתאם לפחות. מי שמעשיו מרובים מחוכמתו, אז חוכמתו מתקיימת. כי רואים שיצא לפועל המעשים. גדול תלמוד, אבל שמבין לידי מעשה. לא המדרש עיקר, אלא מעשה. אז צריך שיהיה התאמה בין הידיעה לבין המעשה, בין ידיעת התורה והיראה. ואי התאמה בזה היא שקר באדם עצמו. אז שאדם לא יחיה בסתירות, זה דבר ראשון, שלא יעשה שקר בנפשו. בנפשו זה בעצמו. יש לשים לב לפירוש רש"י, באיש שותה תורה חמיים ויש בו עוולה. כי יש כאן טענה על לימודו של אדם זה שהוא שותה תורה כמים, שותה כמויות מים,
מרבית צמאונו של אדם, אבל אין להם השפעה רוחנית כמו יין, שזה מעורר ומלהיב. יין, יינה של התורה. אבל אם הוא שותה את זה כמים, אז הוא רק מרווה צמאונו, זאת אומרת הוא אוהב, הוא ידען, הוא רוצה לדעת, הוא רוצה לדעת הרבה דברים, מעניין אותו. אין, כל גמרא הוא רוצה לראות, לדעת, זה אבל זה מים. כך תורתו של האיש הזה. הוא ירווה צמאונו לידיעות, אבל לא נודעה השפעה לידיעותיו בתורה, אם ליראה, אם לטהרה. איש זה על אף ידיעותיו בתורה אינו תלמיד חכם. כל תלמיד חכם שאין תוכו כברו אינו תלמיד חכם. בעיני הבריות, יכול להיות שאומרים, תשמע, הוא יודע, הוא יודע הכל, הוא יודע, הוא פוסק הלכות, הוא ככה, יש לו גלימה, יש לו זה, הכל. אבל מה בסוף? מה בסוף? עכשיו הזמיר גם רוצה את הגלימה, כן, הוא עכשיו רץ על זה, אבל תהיה לו גלימה קטנה. ובכן, וחמור הוא עניין זה עד כדי כך, שרבן גמליאל היה מכריז ואומר, כל תלמיד שאין תוכו כברו לא ייכנס לבית המדרש. והושיב שומר על הפתח, לבדוק את הרוצים להיכנס אם אומנם תוכם כברם. רבי אלעזר בן עזריה סילק את השומר ונתן לכולם להיכנס. לא מפני שהוא חלק על עצם הדין, הוא לא חלק על רבן גמליאל, הוא לא חלק על עצם הדין, אלא מפני שעמיד את כל התלמידים על חזקת כשרות. או כמו שלמדנו אתמול, שמתוך שלא נשמע יבוא נשמע. אבל הוא לא חלק על עצם הדין, שמי שאין תוכו כברו הוא לא תלמיד חכם. והרמב״ם מביא עניין זה להלכה בלכות דעות וב. תשמעו את לשונו הזהב. אסור להנהיג עצמו בדברי חלקות ופיתוי, ולא יהיה אחד בפה ואחד בלב, אלא תוכו כברו. והעניין שבלב הוא הדבר שבפה. אסור לגנוב דעת הבריות, אפילו דעת נוכרי. כיצד? לא ימכור לנוכרי בשר נבלה במקום בשר שחוטה. מה אכפת לו? מותר לו לאכול הכל. ואפילו מילה אחת של פיתוי ושל גניבת דעת אסור, אלא שפת אמת ורוח נכון ולב טהור מכל עמל והוות. איזה דברים רבנו הרמב״ם. אסור להנהיג עצמו בדברי חלקות ופיתוי, אסור. ולא יהיה אחד בפה ואחד בלב, אלא תוכו כברו. זאת אומרת, אדם צריך להיות שלם, מה שיש לו בלב הוא אומר בפה. מה שהוא אמר בפה זה רק מה שיש לו בלב. זה תוכו כברו. אסור להחליק בלשונו.
אסור לפתות. העניין שבלב הוא הדבר שבפה. אסור לגנוב דעת הבריות, ואפילו דעת נוכרי. ואמרנו לא ימכור לנוכרי בשר נבלה במקום בשר שחוטה. ואפילו מילה אחת של פיתוי ושל גניבת דעת אסור, אפילו מילה אחת, אתם שומעים, מילה, מילה, לא עניין, לא משפט, מילה אפילו. ואפילו מילה אחת של פיתוי ושל גניבת דעת אסור, אלא שפת אמת, יש פסוק שפת אמת תיקון נועם, אלא שפת אמת ורוח נכון ולב טהור מכל עמל והבות, מכל שקר, מכל דבר רשע. נראה שהרמב״ם מבאר עניין תוכו כברו, שלא יהיה אחד בפה ואחד בלב. ואין מכאן סתירה למה שבעדנו קודם בגמרא ביומא, כי הסתירה היא בין התורה שבפה וחוסר יראה בלב, כי היינו אח. זה בדיוק אותו דבר. כי בוודאי אחד בפה ואחד בלב הוא חסרון ביראת שמיים. למה אתה לא אומר בפה מה שיש לך בלב? אתה לא יראה את האלוקים. כאילו אין מי שרואה. אתה גונב דעת הבריות. ורמז הרמב״ם בסוף דבריו כי שפת אמת באה מטהרת הלב. שפת אמת ורוח נכון ולב טהור. שפת אמת באה מטהרת הלב. מי שאומר רק אמת טהור בליבו, מי שלא, לא. זה מה שמתפללים תמיד, וטהר ליבנו לעובדך באמת. טהרת הלב מביאה לעבודה באמת, לא בחיצוניות, לא כלפי אנשים, לא כאילו את הדתי, כאילו את החרדי, לא. ידוע שאיסור לשון הרע הוא לומר דבר אמת. איסור לשון הרע זה לא אמירת שקר. הוצאת דיבה זה שקר. לשון הרע זה אמירת האמת. אלא שאומרים את זה בכוונה להזיק. מה זה לשון הרע? לשון שתגרום לשני רע. לשון, אתה אומר את האמת. אבל מה הכוונה באמירה? להזיק לשני, לעשות לו רע. והנה אז הרע לשון הרע. מאיזה פסוק לומדים, משה? לומדים מהפסוק, לא תישא שם עכשיו. כתרגום, לא תקבל שם דשקל. לכאורה צריך עיון שהזרה היא על לשון הרע, והתרגום קורא זאת שמע של שקר. לא תישא שמע שר, שמע של שקר. אז צריך עיון, הזרה היא על לשון הרע, והתרגום קורא זה שמע שקר, והלא לשון הרע זה אמת. לשון הרע זה אמירת האמת. אז איך קוראים לזה, איך לומדים את זה מהפסוק שזה שמע שקר? אלא בהכרח, כי כוונה רעה עושה גם דבר אמת, שקר. שיש לאדם המדבר המספר כוונה רעה, גם האמת שהוא אמר היא שקר. נמצא כי שקר הוא לא רק סילוף של עובדות.
אדם שמסנף עובדות הוא שקרן. הוא אומר שהיה כך ולא היה כך. לא! הוא אומר סדר העובדות נכון. כוונתו רעה זה שקר. אלא גם אם העובדות הן אמת, אבל מספרים אותם בכוונה רעה, שקר הוא. הרי שקר ואמת נמדדים לא רק לפי אמיתת העובדות, אלא גם לפי כוונת הסיפור המספר. מה המקור לשקר? מאיפה זה נובע? מקור לשקר הוא בכוחות הנפש הדמיון. הדמיון, משם באים השקרים. כי אדם שאומר ככה וככה, הוא מדמיין שהוא יצא ממצב, הוא יעשה ככה, הוא יגרום להו, הוא יפגע בזה, הוא יעשה ככה, הוא יצא ככה, הדמיון. מקור לשקר הוא בכוחות הנפש הדמיון. באיגרת המוסר לגאון רבי ישראל סלנטר הוא אומר, האדם אסור במושכלו וחופשי בדמיונו. אדם אסור במושכלו. עם השכל אין לך לאן לפנות. שכל זה תבנית מוטבעת, תכף נסביר בדיוק איך זה עובד. שכל אי אפשר לגלוש איתו. זה חסר שכל, יכול להשתפך ימינה ושמאלה לאן שהוא רוצה. אבל בעל שכל הוא אסור. יש גבולות, יש מגבלות בשכל. אבל בדמיון, חופשי, מה הבעיה לדמיין? אתה יכול לדמיין מה שאתה רוצה. אין לזה שום קשר למציאות בדווקא. השכל מוכרח לחשוב לפי חוקי התבונה. אבל הדמיון הוא חופשי מחוקים אלה. והוא יכול לעלות ציורים גם נגד השכל. דמיונו מוליכו שובב בדרך לב רצונו, בליחת מעתיד הוודאי. לא, אל תדאג, יהיה בסדר, ידע. ולא תשמע, לא, מה אתה דואג, הכל יהיה בסדר. הוא עם הדמיון שלא מעביר את הכל, אין שום בעיות. הוא יכול להתכחש בדמיון למציאות ודאית. אבל מחשבה שכלית היא מחשבה אחראית. זה נקרא אסור במושכלו וחופשי בדמיונו. השכל הוא המכשיר שניתן לנו לעמוד על האמת ולמשש מציאותם האמיתית של הדברים. עם השכל אתה יכול לעמוד על האמת ולמשש את המציאות האמיתית של הדברים. הדמיון מרחיק את האדם מהמציאות ועלול להכניסו לעולם דמיוני בלתי מציאותי. עד שאנשים בדמיונם מגיעים גם לבית משוגעים. זה כבר הם הגיעו לדרגה גבוהה ונותנים להם מדור מיוחד. אבל קשה להיכנס לעמל שכלי. אנשים נוח להם יותר לדמיין, כי לנתח כל דבר על פי השכל זה עמל. כל מצב, כל סיטואציה, להסתכל, לבדוק, לבחון על פי השכל, לפי חוקי התמונה, להתבונן, זה קשה, זה עמל. יותר קל לחפף ככה להגיד, יהיה בסדר. ויש עוד יותר קל, אני סומך על השם. אין אכפת לו להגיד שהוא סומך על השם. העיקר הוא משחרר לעבוד עכשיו, לנתח את המצב. קשה לאדם לחשוב מחשבה מסודרת ומבוקרת. קל לו לרחף על כנפי הדמיון ולהשתעשע בציורי תענוגות. וגם להרגיע את הלב
לבל יפחד מהזנחת המותר על האדם. מי שנכנס לעמל תורה בלימוד גמרא, כמה קשה לו להתרכז בשכלו ולדחות את דמיונות הקוסמים. למה להשקיע כל כך הרבה מרבה? נגיד ככה, בטח הוא אמר ככה, כוונה ככה, סברה ככה, יאללה נגמר, תמשיך הלאה, תעבור דף. כי לימוד גמרא, פירוש רש"י ותוספות, זו מלחמה תמידית ועקבית נגד הדמיון. אנחנו היינו גומרים את הפירוש יותר מהר. הם מדקדקים רש"י והתוספות, כל דבר, זה ניתוחים כאלה וכאלה עדינים, מה הולך פה? וקשה לאנשים לשבת, לתרוח, להתייגע, להבין למה אמר ככה ולא אמר ככה, למה לא אמר כמו שאמר תויספס, מה ראה תויספס ראה כמו רש"י, וכן הלאה, אז מה הוא אומר, אז מה הוא אמר? קשה, אחר כך ראשונים או אחרונים, איי, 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 תכלס, מה צריך לעשות? והוא גם לא עושה בסוף. אז אוי לו למי שלא מנצח את הדמיון. אם אדם עשה טובה לחכמים, הם כבר פסלו את עצמם מדין תורה שלו. פסול אני לדינה, לא מוכן לדון אותו, זה היו חכמי האמת. כי חששו שהטובה הזאת שיחדה אותם, והם לא יכירו את האמת בדין הזה. הרי כתוב מפורש, כי השוחד יעבר, אני החכמים, אבל אין פה קונצים, זה חוק, זה חוק, זה לא רק איסור, זה לא עניין שהתורה מגלה, זה חוק. אז הם חששו, הרי אם יש לאדם נטייה קטנה לצד אחד, הוא כבר לא יכול לשקול את הטענה של זה לעומת טענתו של יריבו, הוא יתה את הדין, כי הוא כבר משוחד. זה כוחה של נגיעה. מה זה נגיעה? הוא עשה לו את זה טובה, היה לו נוצא פה, עשה לו פוס. והעיף לו אותה. זהו, כבר פסול הדין. זהו. זה כוחה של נגיעה. וזה לא אמור רק בבית דין. כל אדם הוא דיין בענייניו. אתה רוצה לעשות עכשיו משהו, אז אתה צריך לדון אם אתה תעשה או לא תעשה, מותר או אסור, כדאי או לא. יהיה נזק, יהיה תועלת. הרבה צדדים יש לדון. אתה דיין. כל מעשים שלך אתה דן. ואתה צריך להחליט. אז כשצריך לשקול כיצד להתנהג, צריך גם לשקול את הצדדים ולשפוט עם איזה צד האמת. אז מה נעשה כשאנחנו משוחדים מהמידות והיצרים שלנו שהם מתאים את השיקול דעת לצד הנוח להם? אז אין לך שוחד יותר גדול מזה. נגיד אדם עצלן, זה המידה שלו, ועכשיו יש לעשות איזה משהו. על פי השכל צריך לעשות את הדבר הזה, צריך לקפוץ על זה, צריך להיות מבסוט שיציעו לך את זה וזה וזה. אבל הדיין הזה הוא מחריט, למה? יש לו נגיעה של עצלות. אז עכשיו מתחיל לנתח מה זה יגרום לו אם ייכנס לחולי, האם הוא ייכנס מרוב עבודה למצב של דיכאון, לא יהיה לו שמחה ולא יהיה לו ככה, אז בעבודת השם זה לא טוב. כתוב שצריך לסמוח, והוא לא יוכל לסמוח כי הוא עצלן, וזה מפריע לו לעצלות, וזה ככה וככה, והוא ינתח. בסוף הוא יגיד, לא, לא, אני מוותר. כי מי הכריע פה? שוחד הכריע. יש נטייה, יש הטייה, יש נגיעה, אז הדיין כבר לא יכול לדון דין אמת. חייבים אנחנו לבעץ עם ההלכה על כל צעד שאנחנו עושים, וממנה אין לזוז. אבל לא לכל שאלה יש הלכה פסוקה.
עניין הנגיעות תופס מקום רחב מאוד בתורת המוסר. לא נראה שיש דרך להחלץ מכל הנגיעות המקיפות אותנו מלבד לימוד מוסר שהוא פותח את עינינו כדי להכיר את הנגיעות שלנו. אז אם אתה יודע מה הנגיעות שלך, אם תרצה ואתה איש אמת, תוכל לסלק אותם הצידה ולהשתמש בשכלך כדי שהם לא יטו אותך. אבל אם אתה לא מודע להם בכלל, כי לא למדת מוסר, ואתה חושב שזה הנכון, כי אתה שלם, אתה האדם הצודק תמיד, אתה האדם היודע, אז איך אתה תפסוק על פי אמת? לעולם לא. לכן אדם כולו שקרים, כולו שקרים, כולו שקרים, כולו שקרים. גם בלי נגיעות, אין אדם יכול להיות בטוח שהוא עומד על האמת. ואין אדם יכול להתפאר בחוכמתו. ומה רבים החכמים שטעו ולא עמדו על האמת? הרי כבר אמרו לנו בגמרא, שלא כל תלמיד חכם זוכה לעסוקי שמעת עליבא דאילקתא, לא כולם זוכים לכוון אל האמת, גם בהלכה, אפילו שהדברים הם ברורים ואפשר ללמוד, לא כולם זוכים. יש כאלה שכותבים בספריהם, שאם כתבתי חידוש אחד אמיתי בכל הספר הזה, אשראי ואשראי חלקי. לכוון לאמת זה לא כל כך קל, זה עבודת חיים. זה להרגיל את עצמך כל הזמן להיות אסור במושכלו. לא לתת לרגש להשתלט עליך, לרצונות, לתאוות, לנטיות, לא. גם בלי נגיעות אין אדם יכול להיות בטוח שהוא עומד על האמת. ואין אדם יכול להתפאר בחוכמתו. ומה רבים החכמים שטעו ולא עמדו על האמת? על זה כתב הרמח"ל במסילת ישרים פרק ג', תשת חושך ויהי לילה, זה העולם הזה שדומה ללילה. כי הנה החושך של הלילה יש לו שני מיני טעויות. הוא יכול לגרום לעין האדם שתי מיני טעויות. או שהחושך מכסה את העין עד שלא רואה מה שלפניו כלל, כמו עיוור גמור, או שיטעה אותו עד שיראה עמוד כאילו הוא אדם, והאדם כאילו הוא עמוד. בשני המקרים הוא לא רואה, באחד הוא לא רואה בכלל, בשני הוא רואה אבל טעות. כך חומריות וגשמיות העולם הזה, הנה הוא חושך הלילה לעין השכל. כל החומריות והגשמיות מטעה את האדם, מחשיכה את עיניו. זה חושך הלילה לעין השכל, וגורמת לו שתי טעויות. אחת, לא מניח לו לראות את המכשולות בדרכי העולם. הוא לא מבין מה לא טוב בזה, אני לא מבין מה לא טוב בזה. מה יש אם אני שומע קצת מוזיקה, אם אני זה, אני שמח בעבודת השם. מה? לא רואה בכלל מכשולות. טעות שנייה, והיא קשה מן הראשונה, היא שמטעה ראייתם עד שרואים את הרע כאילו הוא ממש טוב, והטוב כאילו הוא רע. ומתוך כך מתחזקים ומחזיקים מעשיהם הרעים. כמו שאמר אחד עכשיו, שהרב בעדני, ממש כך, הופך טוב לרע ורע לטוב. בגלל שאמנון יצחק עשה מפלגה, אז צריך לחסל אותו.
אבל הרב ברלנד שהמודה שעשה כך וכך, אסור לדבר עליו, צריך בית דין. למה? כי יש לו מפלגה, צריך את התלמידים שלו, אחר כך שיבחרו בשס. אז מה, נגיד שהוא לא טוב, נאבד אלפים של מצביעים? אז שם צריך להגיד שאסור, פה חייבים לצאת נגד. החומריות של העולם הזה, המפלגה, שזה כסף, שזה שלטון, שזה כבוד, החומריות מטעה את האדם. גם החכמים הגדולים יכולים להפוך רע לטוב וטוב לרע. הוא מודה שהוא רע, שהוא עשה מעשים שלא יעשו. הוא מודה. הוא מודה. אסור לדבר עליו. אבל הוא דיבר על עצמו. הוא אמר. לא, לא, אסור לדבר עליו. רק בית דין יחיד. מה בית דין? הוא כבר אמר. הודעת פיו. כמאה עדים דמי. אסור לדבר, אסור לדבר. גיהנום מי שמדבר. ומי שמדבר על אחד שזיקה את הרבים, גהנה גהנום. זה נקרא חושך, אור, אור, חושך, טוב, רע, רע, טוב. אמר ישעיה הנביא, אוי, חכמים בעיניהם ונבונים נגד פניהם. האומרים לטוב רע ולרע אומרים טוב. שמים חושך לאור ואור לחושך. זה נקרא תלמיד חכם שאין תוכו כברו, אינו תלמיד חכם. והוא נקרא נתעב. עושה כמים עבלה. כן, חומריות וגשמיות העולם הזה, הנה הוא חושך הלילה לעין השכל וגורם לו שתי טעויות. האחד מניח לו שיראה המכשולות שלא יראה, אינו מניח לו שיראה את המכשולות שבדרכי העולם, והטעות השנייה, והיא קשה מן הראשונה, היא שמטעה את ראייתם, עד שרואים הרע כאילו ממש טוב, והטוב כאילו הוא רע, ומתוך כך מתחזקים ומחזיקים מעשיהם הרעים. טעויות כאלו מצויות בכל שטחי המחשבה. והעצה להימלט מטעויות היא רק שהאדם לא יסמוך על חוכמתו ויציע מסקנותיו לחכמים האמיתיים וישמח על כל ביקורת. הוכחתי אותו, את הרב מעדני. אמרתי לו, אתה אומר שהכל צריך בית דין. אז למה כשבאתי עם הזמרים הפסולים, שלחת אותי לבית דין? אני עשיתי בית דין. קראתי לכולם לבית דין. הרב מוצפי. היה אחד שהגיע, היום הוא פרש. ארז יחיאל. אבל האחרים לא רצו לבוא לבית דין. ולא פרסמתי אותם בהתחלה. רק אחר כך שזה לא עזר, והם לא רצו ולא שינו מדרכם. אז על פי החכמים, 25 חכמים גדולים, אמרתי את מה שהם אמרו. ומה אתה אמרת? אני דואג לעצמי, מה אכפת לי מה הם אמרו? אז כל ה-25, ביניהם שלום כהן, לא שווים בעיניך כלום, כלום לא שווים. מה אכפת לי? שם מכירים את ההוא שאמר, מה אכפת לי? מה אכפת לי? אוכלים לבנות טרפות, מה אכפת לי? מי שאין תוכו כברו, גורנישט מתגורנישט, אינו תלמיד חכם. קל שבקלים. בטעויות כאלה מצויות בכל שטחי המחשבה, והעצה להימלט מטעויות היא רק שהאדם לא יסמוך על חוכמתו, ויציע מסקנותיו לחכמים, וישמח על כל ביקורת. אם אתה מחפש אמת, מה אכפת לך לשמוע ביקורת? אדרבה. אם אתה לא מבין למה אתה מפסיד כל פעם, אתה עומד במקולת ומוכר ומוכר, ובא אחד אומר לך, אני אגיד לך מה הטעות שלך.
בונה, בונה, אני לא טועה, עזוב אותך משטויות, אל תסביר לי ואל תזה. מה, לא כדאי לך לשמוע ביקורת? אולי הוא יציל אותך, אולי אתה טועה משהו בחשבון, אולי משהו אצלך בנוסחה לא נכון. אולי מה, מה אכפת לך? אתה יכול להרוויח, הרי אתה מפסיד. אתה יכול להרוויח. לא רוצה לשמוע ביקורת. איזה שטות זאת? למה שלא תשמע ביקורת? ביקורת זה לטובתך. לא, הוא לא טועה. התחלת כל לימוד הוא החיקוי. חקיינות. תינוק מחקה את הוריו. ובזה הוא מתלמד לדבר. תלמיד מחקה את ריבו במחשבתו. כל אדם מחקה את סביבתו בהתנהגות ובמידות. אני הולך לתת בקרוב דרשה על תרבות המערב, הנצרות הפרוטסטנטית כמו שצריך. אוי וואי מה שיהיה פה. אוי וואי. כל אחד מחכה את סביבתו בהתנהגות ובמידות. זה טבעי. אבל כשאדם עומד כבר על דעתו, הוא מוכרח לצרף אל החיקוי את הדעת. הרי לא כל דבר מותר לחכות. גם לא כל הנהגה טובה הולמת את כל אחד. בר דעת יודע איזו הנהגה כדאי לו לאמץ לפי מצבו. אחרי שהאדם קיבל דרכי העבודה מריבו, הוא צריך למצוא דרך המתאימה לכוחות נפשו ולתכונותיו. אי אפשר להעמיס על בן אדם מה שלא מתאים לו, מה שהוא לא יכול, מה שהוא לא בנוי לזה, אלא כמו שמאכילים תינוק, בהתחלה מעט מעט ורח, ואחר כך מתקדמים לקשה והרבה, אז זה הולך לפי ההתפתחות, לפי משהו. אי אפשר לחכות כל דבר ולהגיד, אם הוא כך גם אני כך. אין דבר כזה. צריך להפעיל שיקול דעת. ותשמעו עכשיו יסוד מדהים, מדהים. זה יסוד שמפיל. המהר"ל מפראג שואל, למה לא הגן הקורבן שהביא הבל עליו, שלא ירגעו קין? הרי הקדוש ברוך הוא שעה לקורבן של הבל. למה הקורבן הזה לא הגן עליו וקין הצליח להרוג אותו? התשובה של המהר"ל מפראג, כי הבל לא עמד מעצמו על עניין הקורבן. כי הראשון שהביא זה היה קין. ואפילו שהקדוש ברוך הוא שעה אל קורבנו ולא אל קין, קורבנו לא הגן עליו. כי מעשה טוב שאדם אינו עושה מעצמו, אין בכוחו להגן. התורה מרמזת על עניין גדול זה במילה אחת. והבל הביא גם הוא. יש פה חקיינות. אין פה מעצמו. גם הוא. הוא הביא, גם הוא הביא. זה מעשה שאין בו כוח להגן. אפילו שהשם שעה לקורבנו, כי הוא הביא מהמבחר, לעומת קין שהביא פשטן. אבל עדיין זה גם הוא. זה חיקוי. הוא לא עמד על סוד הקורבן כמו קין שהוא היה הראשון שעשה זאת. שואל הסבא מסלובודקה, נשמתו עדן, מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, כי לוט ניצול מסדום בזכות ששתק לאברהם כשאמר על שרה
אחותי היא. הייתה לו הזדמנות פז להגיד לא נכון, זו אשתו. ואז היו הורגים את אברהם, הוא היה יורש אותו. הרי למה הוא נצמד אליו כל הדרך? בשביל שהוא ייקח את הירושה בסוף. עכשיו הייתה לו הזדמנות פז. הנה, תפס אותו על חם, שהוא אומר, אחותי היא. מה הוא צריך להגיד? אפילו לרמוז, אשתו. ואז היו מחסלים אותו, כדי לקחת את אשתו. אבל אם זה אחותו, בסדר, זה אחיה, הוא רוצה מגדנות, כמה מתנות, וזה, אין בעיה, ניתן לו, יאללה, העיקר שישחרר. אז אומר הסבא מסלובודקה, חכמים זיכרונם ברכה אמרו שלוט ניצול מסדום, באיזה זכות? בזכות ששתק לאברהם כשאמר על שרה אחותי. מה טעם מצאו ללוט רק את הזכות הזאת להגן עליו? הרי זה דבר פשוט, אז זה צריך להיות אדם נאלח. מה? להרוג נפש מישראל, מי שהטיב לך, מי שגידל אותך, מי שלקח אותך, מי שעשיר אותך, למסור אותו להריגה בשביל כסף? זה דבר שפל שאין כדוגמתו. זה דבר פשוט הרי, שלא להגיד דבר כזה, שלא להלשין, שלא לגרום כזה נזק. איך ימסור? לוט! איך? לעומת זה, היו ללוט מעשים גדולים של חסד. בסדום הוא מסר את נפשו על הכנסת אורחים. הוא גם חינך את בנותיו לחסד. כי חכמים מגלים לנו שאותה ריבה, אותה נערה ששרפו אותה, מפני שהביאה לעני קצת קמח, זו הייתה ביתו של לוט. אז הוא הרגיל אותם לחסד נגד החוק הסדומי. למה כל זה לא נחשב לו לזכות כדי להינצל? משיב על זה הסבא מסלובודקה, כל החסד שעשה לוט, הוא למד מאברהם אבינו. זה חקיינות. זה לא נקודה עצמית. מעשים כאלה אין בכוחם להגן. ותרחו חכמים למצוא מעשה שאיש לא לימד אותו, והוא מעצמו עשה אותו. ואת זה מצאו בלוט, שהוא לא גילה ששרה היא אשתו של אברהם אבינו עליו השלום. ואפילו שזה מעשה קטן, קטן לפי הערך, אבל זה מעשה שעשה מעצמו, וזה כדאי להגן עליו. והדברים האלה הם נוראים. עד אחד מגיע הכרח לאדם לעמיד מעצמו ללא חיקוי. חיקוי בלי עצמיות נהפך לשקר. זה לא אתה, זה חקיינות. זה מצוות אנשים מלומדה. זה חקיינות. השקר העיקרי בעבודה הוא קיום מצוות בדרך מצוות אנשים מלומדה. על זה ידבו כל הדובים. כי איננו ניצולים ממצוות כאלה כל היום. עושים חקיינות. רבנו יונה בשערי תשובה כתב, ונאמר על אנשים שאינם עורכים מחשבות, להתבונן תמיד ביראת השם, זה חוזר לנקודה שהתחלנו, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. יש להם יראת שמיים, אבל מלומדה, חקיינות. הרשב"א בתשובותיו בעניין קריאת שמע, שצריך לקרוא בכיוון הדעת שהוא יתברך אחד ושהוא אלוקנו, ושנסכים על זה בהסכמה מוחלטת, לא אמירה
שגורה בפה, בלי שנסכים בהסכמה מוחלטת. כאשר קוראים קריאת שמע בעקימת שפתיים בלבד, זוהי מלומדה. אפילו את הכוונות הבסיסיות לא אומרים. וגם אם מתכוונים צריך להפנים את מה שאומרים. תפילה ודיבור בענייני אמונה, בלי ודאות, היא מלומדה. המלחמה נגד המלומדה זו מלחמה עולמית תמידית. עובד אמיתי יחפש תמיד מחדש עצות איך להתחדש בוודאות העבודה, שהוא עובד את השם ולא עובד על עצמו. שקר. אין תוכו כברו, בינו לבין עצמו, אין תוכו כברו. מה שהוא מבין פה, לא עובד כאן. וידעת היום, והשבות לבביך, כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. כמה אנשים מרגישים את זה כל יום, כל יום, כל רגע? כמה אנשים? עכשיו שדיברתי על זה נזכרים, בעוד דקה נשכח. אז מה? זה נקרא לחיות בסתירות, בשקר. אדם צריך שיהיה תוכו כברו. נחזור על דברי הקדוש הרמב״ם. אסור להנהיג עצמו בדברי חלקות ופיתוי. גם אדם משקר את עצמו, מחליק לעצמו, מחליק לשון. ולא יהיה אחד בפה ואחד בלב, אלא תוכו כברו. והעניין שבלב הוא הדבר שבפה, ואסור לגנוב דעת הבריות, אפילו דעת נוכרי. כיצד לא ימכור לנוכרי בשר נבלה במקום בשר שחוטה? ואפילו מילה אחת של פיתוי ושל גניבת דעת אסור, אלא שפת אמת ורוח נכון ולב טהור מכל עמל והוות. רבי חנניה בן הגשי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפי כוח רבו לעולם תורה ומצוות, שנה אמור אדוני חמיס למען סבגו יגדיל תורה וידיר.